הדיג'ייז הטובים ביותר מנגנים בפפסי מיוזיק 102 FM. ועכשיו הסט מטרנס, שידור חיים עם סיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן.
הדיג'ייז הטובים ביותר, הטרקים הטובים ביותר. אתם מאזינים לסט. ועכשיו הסט בטרנס. שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים. אסטרל פרוג'קשן. Million years from today.
מוקסית, מוגש בחסות בירה הייניקן, המביאה לכם את הייניקן סנדנס. It could only be הייניקן. אתם מאזינים לסט בפפסי מיוזיק 102 FM. די-ג'ייז הטובים ביותר, מלכים ב-102 FM. ועכשיו הסט בטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן. Thank you.
הסט בפפסי מיוזיק 102 FM. הסט הדיג'יז הטובים ביותר מרגנים בכל סוף שבוע ב-102 FM. ועכשיו הסט מטרנס, שידור חיים עם סיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן.
הקאסט מוגש בחסות בירה הייניקן, המביאה לכם את הייניקן סאנדנס. It could only be הייניקן. אתם מאזינים לסט בפפסי מיוזיק 102 FM. הדי-ג'ייז הטובים ביותר מנגנים ב-102 FM. ועכשיו הסט בטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן. The world without rules and controls.
הטובים ביותר בכל השבוע ב-102 FM. ועכשיו הסט לטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן. We'll be right back.
מאזינים לסט בפפסי מיוזיק 102 FM. הסט הדיג'יז הטובים ביותר מרקדים בכל סוף שבוע ב-102 FM. ועכשיו הסט בטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן. We'll be right back.
הסט מוגש בחסות בירה הייניקן, המביאה לכם את הייניקן סנדנס. It could only be הייניקן. הסט, אתם מאזינים לסט בפפסי מיוזיק 102 FM. הדיג'י הטובים ביותר מהים ב-102 FM. ועכשיו הסט בטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן.
סוף השבוע, ב-102 FM. הדיג'ייז הטובים ביותר, הטרקים הטובים ביותר. אתם מאזינים לסט. ועכשיו הסט בטרנס. שידור חיים עם סיבת האחווה בחוף מציצים. אסטרל פרוג'קשן. When you become aware of the real world around you, but you're still dreaming. We'll be right back.
השבוע ב-102 FM. זה הדיג'ייז הטובים ביותר, הטרקים הטובים ביותר. אתם מאזינים לסט. ועכשיו הסט בטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן. Thank you.
הדיג'ייז הטובים ביותר מנגנים בפפסי מיוזיק 102. ועכשיו הסט ניטרנס, שידור חי ממסיבת האחווה בחוף מציצים, אסטרל פרוג'קשן.